יכולה להיות מהמעשה הזה לכל הכיוונים. לא לסגור עיניים ונשחק אותה כאילו איזה אהבל, כאילו אתה לא רואה, בגלל שאתה מסונבר מאיזה משהו שראית בעסקה הזאת. הלו, תראה את כל הכיוונים. תראה את הטוב. מצידי תגדיל אותו, תסתכל עליו, הכל בסדר. אבל תסתכל גם על הצד השני. אל תעלים עין ואל תמרח. ואל תגיד, לא נורא, נסתדר עם זה. אחים יקרים, יש להפסיד ויש הרבה מה להפסיד. ולפעמים שאדם לא שוקל את הדברים שלו, לא מחלקל דבריו במשפט, לא עושה ממש על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, המושלים ברוחם, בואו נעשה חשבון, הפסד מצווה כנגד שכרה ושכר עבירה כנגד הפסדה. נכון, יש שכר בעבירה, בסדר, מבינים, אבל תחשב, הפסד מצווה כנגד שכר עבירה, יש שכר עבירה, אין אפס, יש הנאה, אף אחד יכול להתעלם. מי שיבוא יגיד, מה אתה הולך, לא נהנים שם? אל תבלבל את המוח, אל תשקר. כן נהנים, יש עבירה, יש דבר כזה. אבל כמה אתה נהנה מעבירה? מה נשאר ממנה? מה אתה הולך להיענש כנגד זה? עכשיו תעשה חשבון. אתה יודע שעכשיו, כמו שכותב הרמח"ל, אתה יודע שעכשיו אתה תלך ליהנות, ואחרי שאתה מסיים ליהנות, יגרס השופט בחצת שינה, ואתה הולך להיכנס על זה לכלא 15 שנה. שתהיה הנאה הכי גדולה, אתה תעשה את זה או לא? אני שואל אותך שאלה. בחיים לא. אתה יודע למה? כי אתה יודע מה התוצאה. איזו חכם הרואה את הנולד. תתבונן מה הולך להיות, מה הולכת להיות התוצאה של המעשה שלך. אתה לא יכול להיות עיוור, לעצום עיניים ולהגיד אני לא רואה. אתה לא יכול להיות בת יענה, לטמון את הראש בחול ולהגיד לא ראיתי. איזו חכם הרואה את הנולד, הוא מתבונן בדברים והוא עוקב אחריהם עד לפרט האחרון. הוא לא מחזיר אפילו פרט אחד, ואם חיסר אחד מכל סמניה, אני לא רוצה להמשיך.